אני פותחת את ג'ימייל שלי, שם משתמש וסיסמה. שם משתמש עד השטרודל, ואז הבא, ואת הסיסמה במדויק, ואז הבא. אני נכנסת לרשימת כל הדואר הנכנס שלי, כדי להיכנס לקלאסרום, אני לוחצת על תשעת העיגולים בצד שמאל, ומחפשת באפליקציות של גוגל, אני מחפשת את קלאסרום. קלאסרום כיתה. קליק אחד, ואני נכנסת לבפנים. יש לי אפשרות עכשיו להגדיר כיתה בפלוס, אני יוצרת כיתה חדשה, או הצטרפות לכיתה, אם אני מבקשת מכם להצטרף. במקרה הזה אני יוצרת כיתה, אבל אתם יכולים פשוט להצטרף לכיתה מסוימת, כמו אתמול. אני יוצרת כיתה, מאשרת את ההסכם, יוצרת כיתה, כותבת שם לשיעור, שיעור אנגלית, כותרת משנה, מטעם המרכז למשפחה חדרה, בנושא... יום משפחה שמח. סתם. חדר מספר 2. וקליק אחד על המילה יצירה. הוא יוצר לי כיתה. יש תלמידים בכיתה שלי? כרגע לא. כרגע יש רק מורה בכיתה. כרגע אין. עדיין המורה עובדת על זה. נכון, כרגע, שנייה רגע, כרגע יש לי כיתה, אני יכולה ליצור בהודעות, יש לי כיתה שנקראת שיעור אנגלית מטעם המרכז למשפחה, אני יכולה לכתוב לכם כאן הודעה עבור שיעור אנגלית, נכון? לכל התלמידים או רק לתלמידים מסוימים? אני יכולה לבחור, אני יכולה לבחור. עכשיו כשאני רוצה להזמין אתכם, אני יכולה לתת לכם את קוד הכיתה, או שבמקום לסבך אתכם עם מי, J, D, U, S, אני לוחצת על שלוש הנקודות, ואז אני מעתיקה את הקישור, ושולחת לכם אותו באמצעות מה? באמצעות המייל. כותבת אימייל חדש, וכותבת להדס, ולאביבה, ולאביגייל, ולדינה, ולאסתר, ולמימי, ולרחלי ולמירה, כותבת לכם כאן זימון לשיעור אנגלית בקלאסרום, ומדביקה את הקישור. בסדר? איך הדבקת את הקישור? קונטרול V או קליק ימין, הדבקה. ושולחת אליכם. עכשיו אני רוצה שאתם תיכנסו לתוך השיעור אנגלית שלי, ואז אני אראה כאן, אני אראה את העדכונים שאתם כותבים לי, כאן את העבודות, כאן את העבודות אם וכשאני אשלח לכם, וכאן אני אראה את האנשים, את התלמידים שהצטרפו לתוך השיעור. תלחצו רגע על הלינק. תלחצו את האור, אני לא רואה כלום. הנה.